האם מכבי חיפה תגיע לשבעה ניצחונות רצופים? נחכה ונראה. נתניה מגיעה לכאן אולי עם סכין בין השיניים, ניצחון אחד בשמונה משחקים, זה לא מאזן שאטוולד היה רוצה לראות. ותראו מה קורה עכשיו, תראו מה קורה עכשיו, זה מצב לשער בטוח, ועמוס לוקח כדור של רוקביצה, ההגנה מחוררת. החטיפה של שרי עכשיו, שוב שלא הולך על בעיטה לשער, עדיין באזור המסוכן, הגנה לא טובה, זהו חזיזה, חזיזה בועט, ולחובש! שער מצוין של דולב חזיזה, כבר בפתיחת המשחק, דקה רביעית בסך הכל, וחזיזה יורה כדור בלתי ניתן לעצירה. שער גדול של חזיזה, משתחרר, מרים את הראש, סיבוב כדור ענק לפינה רחוקה, דני עמוס פשוט כמונו, מסתכל על הכדור כי הוא לא יכול לעשות כלום. תחילת העונה הזאת חזירו את טלב טוואטחה, אנשים דיברו על זה שהוא יאבד את המקום שלו, מהרגע שטוואטחה הגיע הוא נהיה הרבה יותר טוב ממה שהוא היה. איזה כדור, איזה כדור. הנה מאיר, ואנחנו ב-2-0, וזהו רוקביצה. התקפת בזק של מכבי חיפה. יופי של גול, יופי של מסירות. נטע לוי לומד משהו משרי, הוא לומד לשחק כדורגל התקפי, הוא לומד להכניס כדורי עומק גדולים, ותענוג לראות, מכבי חיפה פשוט נותנת פה הצגת כדורגל. הנה הזדמנות עכשיו, והכדור בחוץ. כדור זה מגיע לחזיזה עכשיו, מחליק אותו נהדר. והביטה הזו לאחורה. איזה חוסר מזל לאבו פאני, יכול להיות חתום פה על שער ענק. זה יכול היה להיות בין החיבורים, כמו שבין החיבורים יכול להיות. הרבה שחקנים ירוקים בהתקפה. חזיזה הולך שוב לאזור הביטה, ומשחרר את זה, וכמעט כובש. צריך לעשות תחרות עם עצמו, איזה שער הוא יפקה היום יותר יפה, הראשון או השני. תוך כדי סיבוב. איזה יופי, אבל הוא בועט לפינה רחוקה. זהו, שריקת הסיום מורידה את הקבוצות לחדרי ההלבשה ב-2-0 נקי למכבי חיפה.